אחרי טיסה נוחה למדי במטוס חדיש ומשוכלל של חברת אירופלוט, אנחנו נוחתים במוסקבה. קמיסר שמבין במטוסים ידע על מה הוא מדבר. במהלך הטיסה הוא הסביר לנו שהחברה הרוסית השתדרגה פלאים ועומדת כיום בשורה הראשונה של חברות התעופה האירופאיות. וזה אכן מרגיש כך. מוסקבה היא יעד מרכזי מאוד לטיסות קונקשן, בעיקר בדרך להרים ברוסיה, מדינות מזרח אירופה, ארצות הברית והמזרח הרחוק. השעון המקומי זהה לשעון בארץ בחודשי הקיץ ומקדים אותנו בשעה בחורף. לאזרח ישראלי אין צורך באשרת כניסה לרוסיה. במוסקבה מספר שדות תעופה. אנחנו נחתנו בשדה שרמטיבו. זהו השדה המרכזי של חברת התעופה אירופלוט. אם אתם בקונקשן בעיר, סביר מאוד שתנחתו ותמריאו מכאן. ברוכים הבאים לאחת הערים המסקרנות בעולם. עיר הבירה של המדינה הגדולה והקרה בעולם, שהפכה בשנים האחרונות ליעד פופולרי מאוד לטיסות עם עצירת ביניים. קונקשן מוסקבה, יוצאים לדרך. טיפ ראשון, המטבע המקומי הוא רובל. מומלץ מאוד להמיר לפחות 100 דולר אמריקאי כבר בטרמינל. בקשו דווקא שטרות קטנים, כך נוכל להתנהל בקלות יותר בשעות הקרובות. העיר מוסקבה היא אחת הערים הפקוקות בעולם, והיא העיר עם אחוזי פסטוסי הטיסה הגבוה ביותר בעולם. אפילו ביום אביבי רגיל, כמו בעונה בה אנחנו ביקרנו במוסקבה, ניתן להיתקע בפקק ארוך ובלתי נגמר. על אחת כמה וכמה בחודשי החורף, כאשר העיר תחת מעטה שלג כבד, הפקק יכול להימשך שעות. לכן ההמלצה שלנו, צאו לעיר ברכבת המהירה שתביא אתכם ללב העיר. משם תוכלו כבר להתנהל בקלות יותר בנסיעות קצרות במונית. גם כשנחזור לשדה התעופה, נעדיף להגיע בזמן אל תחנת הרכבת. זאת ערובה לכך שתתפסו טיסת ההמשך בלי לחץ. הדרך אל תחנת הרכבת בשדה התעופה קלה ופשוטה. תחנת הרכבת נמצאת ממש בצמוד לטרמינלים והיא מקורה לגמרי. הדרך אליה מסומנת בכל שלט. את המעלית ניקח אל הקומה השלישית, נצא ממנה לתוך מה שנראה כמו מסעדה, ונמשיך ללכת לכיוון תחנת הרכבת. הרכבת יוצאת בכל חצי שעה והנסיעה אורכת כ-40 דקות. גם אם אתם לא דוברים את השפה, אין לכם ממה לחשוש. מהרציף הזה יוצאת רק הרכבת הזאת ויש לה רק תחנה אחת, התחנה הסופית בה נרד. טוב, אנחנו מגיעים אל מכונת הכרטיסים של הרכבת. אני לא קולה פלוסקי. אז קודם כל תעבור למצב של אנגלית. אוקיי. 470 לצד אחד, 940 רובל הלוך ושוב, ו-1000 רובל אם אתה רוצה לנסוע במחלקת עסקים, אבל לא נראה לי שצריך בשביל חצי שעה. מה שנשאר זה ללכת ל... הלוך ושוב, נחליט כמה אנשים אנחנו רוצים. נקסט. מצוין. יאללה, תשלם. זה אותו צחוק שצחקת עליי שם באונקונג. אריה, אתה ראית את הקטע. יש לו מזל רע בכל מקום שאנחנו מגיעים. מרבד של שלג עוטפת מוסקבה, רוח שורקת על פני הרבה. תגיד קובי, נניח אני זורק אותך עכשיו ליום טיול בדובאי. וואו. מי היית רוצה שילווה אותך ליום? נסיך עם למבורגיני. אוקיי. נניח אני שם אותך עכשיו ליום בסלוניקי ביוון, מי היית רוצה שיסתובב איתך בעיר? יוונים, בוזוקי. אוקיי. עכשיו נניח... לאיפה אתה חותר? עכשיו נניח ורק נניח, אל תסתכל מסביב איפה אנחנו. נניח שאני שם אותך
לטיול לביקור של יום שלם במוסקבה. מי היית רוצה שילווה אותך במוסקבה? קומיסר, אבל עם מדים. יפה אמרת. טף לנו שר החלום עד שיופיע אור יום. הגענו אל תחנת הרכבת בלרוסקי וקזל. כאן למעשה אתם צריכים להחליט לפי הזמן העומד לרשותכם להיכן תרצו להגיע. המרכז היהודי מרינה רושצה נמצא במרחק 10 דקות נסיעה, מומלץ מאוד לתפילת שחרית וארוחת בוקר. המרכז היהודי ברחוב ברוניה נמצא במרחק 10 דקות נסיעה, מומלץ בעיקר בשעות הצהריים והערב. והכיכר האדומה היא נמצאת במרחק 15 דקות נסיעה, מומלץ בכל שעות היום. לאן שלא תצאו, קחו בחשבון שאתם רוצים להגיע חזרה לתחנת הרכבת הזאת בערך שעתיים וחצי לפני שעת ההמראה של טיסת ההמשך שלכם. אנחנו בקונקשן מראים לכם מה ניתן לעשות לאורך יום שלם מבוקר ועד ערב, ולכן ניקח מונית אל המרכז היהודי מרינה רושצה. בעניין המונית, הנה טיפ חשוב. לפני שתגיעו למוסקבה, הצטיידו באפליקציית זימון מוניות, יישומון גט טקסי, אובר ודומיהם. זה עוד יחסוך לכם הרבה מאוד כסף. ענף ההמוניות במוסקבה חטף מכה אנושה עם כניסתן לשוק של אפליקציות זימון המוניות. כמו בארצות הברית, גם כאן כמעט כל בעל רכב יכול להפוך לנהג מונית לעת מצוא, ולכן המחירים נחתכו בעשרות אחוזים. שימוש באפליקציה לא רק מקלה על ההתניידות בעיר, אלא גם מבטיחה שלא תעקצו במחירים מופקעים לתיירים. מחיר הנסיעה מופיע על צג הטלפון ואתם משלמים בדיוק את התעריף אותו משלם תושב מקומי. אם לא הצטיידתם ביישומון, צלמו את הכתובת מהמסך שלנו והציגו אותה לנהג, שכאמור יגבה מכם מחיר תיירים יקר. אם תזמינו דרך היישומון, מחיר הפתיחה יקבע על 200 רובל, המונה יישאר על מחיר זה לפחות ל-10 דקות נסיעה. נסיעה קצרה של בערך 10 דקות מובילה אותנו אל שכונת מרינה רושצה. בצד ימין של הרחוב, אחד המרכזים הגדולים של הקגב, ובצידו השמאלי, המרכז היהודי הקהילתי, מרינה רושצה. הניגוד הזה בין המבנים משני צידי הכביש לא יכול היה להתקיים עד לפני שנים לא רבות. המרכז הקהילתי נחשב למוסד החשוב ביותר של הקהילה היהודית במוסקבה, שם ממוקמים משרדי הרבנות הראשית לרוסיה ומשרדו של רבה הראשי של רוסיה, הגאון רבר אלעזר שליטה. לאחר בדיקה ביטחונית קפדנית, אנחנו נכנסים אל הבניין ועולים קומה אחת אל היכל בית הכנסת המרכזי, השוקק חיים בכל שעות היום. כאן נתפלל תפילת שחרית באחד המניינים הרבים המתקיימים בו בכל בוקר. לנוהגים לטבול לפני התפילה צפויה הפתעה מרעננת. בקומת הקרקע של הבניין נמצא אחד ממקוואות הטהרה היפים והמפוארים בעולם. לאחר תפילת שחרית נרד חזרה אל קומת הכניסה. כאן ממוקמות שתי מסעדות כשרות למהדרין, מסעדה בשרית ומסעדה חלבית בנסעדת ארוחת הבוקר. הארוחה מוגשת בצורת בר ובמחיר כניסה אחיד של 400 רובל. השפע והמגוון מזכירים את ארוחות הבוקר המפנקות בישראל. ארוחת הבוקר היא מקום מפגש לרבים מבני הקהילה והזדמנות לשיחות נימוסין, פגישות עסקים גם עם שאינם יהודים ואפילו להתייעצויות עם כבוד הרב הראשי הרב לזר. ביקור במרכז היהודי אינו שלם בלי סיור בכל קומות הבניין. במרכז זה מנוהלת לא רק הקהילה במוסקבה אלא כל מערך שלוחי חב"ד ברוסיה כולה. הלב מתרחב נוכח הפעילות האדירה שחוללו ברוסיה כל אדמו"רי חב"ד. בסיור קצר ברחבה האחורית של הבניין מתגלה לנו בית כנסת עתיק מאוד. זהו למעשה בית הכנסת מרינה רושצה המקורי, שבחצר שלו הוקם לפני 15 שנים הבניין הענק. אחרי עוד כמה לחיצות יד וברכת שלום עליכם לכמה ידידים ושלוחים, אנחנו מוכנים לצאת לדרך אל היעד הבא שנמצא במרחק 2 דקות הליכה. זרצובה. אוקיי, אנחנו פה יצאנו מהצד האחורי של הבניין, ואנחנו לרחוב אוברצובה. מולנו הקומפלקס הענק. משהו גדול מאוד, יפה מאוד. הקומפלקס הענק של מוסדות החינוך כאן במוסקבה. אפשר לראות את הגודל פה, כל הגילאים. בצד ימין של הקומפלקס, הבניין הנמוך יותר, שם זה המוזיאון היהודי שאנחנו רוצים להגיע ולבקר שם עכשיו.
אבל רגע לפני המוזיאון, על הדרך, מי שרוצה לנשנש, זה משהו טעים. הרגע סיימנו לאכול ארוחת בוקר, אבל עדיין, אם תרצו להמשך היום משהו לנשנש, יש כאן ממש, איך שיצאנו, שתי מקולות, פרדס ושפע טוב, כנסו, תבחרו מה שבא לכם. הכתובת של המקום פה זה אוברזצובה 19, מבנה 9, ויש אפילו שלט בעברית למי שמתקשה. המוזיאון היהודי של מוסקבה, או בשמו המלא המוזיאון ליהדות וסובלנות, הוא למעשה אחת ההפתעות הגדולות בעיר, ובהחלט לא תרצו להחמיץ ביקור במקום. עם כניסתנו למוזיאון קיבל את פנינו אחראי על ביקורי קבוצות במוזיאון מר אולג מלמד, ויחד עם מדריך נוסף נחשפנו לסיור מרתק. הספר הזה הוא מדהים, אבל זה לא כל התורה, זה בעצם רק כן. בריאת העולם. כן, יש לנו תורה בבית כנסת. תורה אינטראקטיבית? בטח. אני חייב לראות תורה אינטראקטיבית, אף פעם לא ראיתי. בקיצור, היום במקום לעשות ככה והכל, עושים... אנחנו נכנסים כעת אל אחד האוצרות הגדולים השמורים בבניין, אוסף שניאורסון. זהו אוסף הספרים ההיסטורי של הרבי החמישי בשושלת חב"ד שנאלץ לברוח מהעיירה ליובביץ' בעת מלחמת העולם הראשונה. השלטון הקומוניסטי הלאים את הספרייה. לאחר קריסת הקומוניזם השקיע הרבי השביעי רבי מנחם מנדל שניאורסון מאמצים רבים על מנת להחזיר את הספרים לרשות תנועת חב"ד. למעלה מ-20 שנה חלפו, והנשיא הנוכחי של רוסיה, ולדימיר פוטין, כמחווה לחסידיו של הרבי הפועלים ברוסיה, הורה לספרייה הלאומית על שם לנין שם שכנו הספרים להעביר את האוסף וכתבי היד לבניין המוזיאון היהודי של מוסקבה. כאן הם שוכנים תחת שמירה אדוקה, חלקם מוצגים כאן בקומת הכניסה, אבל אנחנו זכינו לעלות למעלה ולראות את האוצר עצמו. מתרגש? האמת שמאוד. תשמע, זו ספרייה שראינו עכשיו, זו ספרייה שנלחמו עליה בבתי משפט ואיפה שאתה לא רוצה עשרות שנים כדי שזה יחזור לאגודת חסידי חב"ד. זה חזר לחב"ד רוסיה. גאולה חלקית נקרא לזה. Okay. עדיין לא הגאולה השלמה של הספרים, אבל כל חסיד חב"ד שזוכה לעלות כאן את המדרגות, להיכנס רק להריח מאחורי הדלת המוגנת ירי שאנחנו רואים שם. אתה מכיר עוד ספרים בעולם מאחורי דלת של ירי. עם בקרת טמפרטורה. בקרת טמפרטורה בפנים, זה הלב מתרחש. אם אני מבין נכון, לא כל חסיד חב"ד קיבל את ההזדמנות להכניס את הראש ולהריח, אה? הצצה די נדירה. מייסי поднял свой посох, и воды морские расступились. Сыны Израилевы поспешно перешли на другой берег, и египтяне бросились за ними следом. Но воды сомкнулись, и море поглотило преследователей. למען האמת, כשבניתי את הלוז של היום הזה, והראיתי לך פה סעיף של מוזיאון, אמרת שאתה לא כל כך בקטע של מוזיאון. עזוב, מוזיאון זה לא לקונקשן. מוזיאון למי שאוהב מוזיאונים ושילך, אבל זה ממש לא מוזיאון פה. זה אזור תעשייה יהודי, של היסטוריה, של אינטראקטיביות. אני חושב שזה המוזיאון הכי משוכלל שנתקלתי בו בעולם, בלי קשר ליהדות. חייבים להיכנס לכאן. אז כמו שאתם מבינים, המוזיאון היהודי במוסקבה הוא מסט. ובדיוק מולנו, אם תרצו לדעת איפה אנחנו בדיוק ממוקמים, מרכז החסד היהודי שערי צדק. גם במוסקבה יש שערי צדק. כעת אנו שמים את צעדנו אל מבנה סמוך ומזמינים רק אתכם, צופי קונקשן, להצטרף אלינו להצצה נדירה. אלו המטבחים של ענק המזון הכשר פנחס, בו גם מבשלים ואורזים את האוכל הכשר המוגש בטיסות אירופלוט. זה לאשר המטבח. מפה יוצא הכל. כל הכמויות, כל הדגים, כל הדברים מיוחדים, זה יוצא מכל החבר'ה, מכל השבר. תראה פינחס, אני מתרגש מאוד. אני כבר
שנים שאומר לאנשים שנוסעים דרך מוסקבה ומקבלים אוכל כשר, יהודים ברוסיה, חסידים ברוסיה לפני 100 שנה, היו מאמינים שיהודים יטוסו דרך מוסקבה לאיזשהו יעד אחר, יטוסו אפילו לרבי ויקבל אוכל כשר, הם היו משתגעים. קח אותנו לאולם איפה שאורזים את האוכל למטוס. ופה זה בצד שמאל שלך. זה לא. פה זה מה שנקרא, עובדים את החבר'ה. ואולי, אולי בפיסה הבאה שלכם, באירופלוט, תקבלו את המנה שקובי ואני הכנו לכם. בקרוב מאוד, באירופלוט, מנות ישירות לילדים. זה עדיין אין בשום חברת תעופה זרה. תסתכלו, הכל פה מותאם לילדים. ואפילו, כדי שלא ישגעו אתכם כשאתם אוכלים, מכונית. אנחנו מסיימים את ביקורנו בשכונת מרינה רושצה ותופסים מונית אל מה שהיה פעם רחוב האומנים המרכזי של מוסקבה. ראש העיר הנוכחי קצת דילל בו את הפעילות, אבל הוא עדיין יעד מומלץ לכל תייר. אוקיי, אנחנו כאן בכיכר ארבצקיה. ארבצקיה פלוצ'ט. ככה זה נקרא, ככה ביקשנו מהמונית שתביא אותנו לכאן. מצד שני, אפשר להגיד להם שרוצים להגיע לבניין משרד החוץ הרוסי. יפה, איך קוראים לשר החוץ הרוסי? סרגיי לברוב ששומעים עליו. זה המשרד שלו. קומה שישית. אגב, סרגי, כשאתה בארץ, מוזמן אצלי למשרד לביקור. פנטסטי יהיה. אנחנו נמצאים בתחילתו של רחוב ארבת. רחוב ארבת, אתה תספר לנו מה אנחנו הולכים עכשיו לראות. ברחוב הזה יש את כל מה שצריך כדי לחזור הביתה עם מזכרות נחמדות. כל בעצם מה שיש לעיר הזאת להציע בתחום האומנות, המזכרות והמתנות הנחמדות שכדאי לחזור איתם הביתה. בואו נצא לדרך. כל הכבוד. אני כבר יודע שאני רוצה זה. How much? 1,000. זה כאילו קטע יהודי, הוא נפתח. מה שכולנו נוהגים לכנות בבושקה. זה לא בבושקה, זה מטריושקה. צריכים לבוא לכאן. כדי לדעת, can you say it? How do you pronounce it? מטרושקה. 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 אבל היום נמצא איתנו כאן אורח. מאוד מאוד מיוחד, מעוז עבדי, העורך והמפיק של זמן אוויר, המטרושקה האידיאלי ביותר. שים לב מה קורה כאן במטרושקה היהודית, שהיא בעצם הראשונה בעולם. כאן כמובן הבחור שלנו, תחזיק. בתוכו יש את היהודי המנגן בכינור, הכנר היהודי. יש לנו בפנים את הסבתא שהופך חלות. בתוכו יש לנו את הילד החמוד עם הפאות, ובתוך תוכו הקטן... בייבי! וואי, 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 זאת התינוקת היהודיה, אני חושב. זה הפיציקל. בגדול החל ובקטן קילה. ליידיז. יאללה. יש לנו כאן את החזן הראשי, ולצידו יש את כל השאר החברים שלו במניין, ויש פה עוד שלושה חבר'ה שפשוט מחכים מחוץ לבית כנסת, כמו איזה... ודאי צועקים צנטר. כן, אבל עזרת נשים, מחכים בקצת כמו שצריך. נסיעה קצרה של 10 דקות במונית תביא אתכם אל כיכר מנז'ניה, הנקודה הקרובה ביותר אליה ניתן להגיע ברכב לכיכר האדומה. מרגע זה ודאי תחפש העין שלכם את מה שכולנו חושבים שהוא הקרמלין, אבל הוא למעשה לא יותר ממבנה נוצרי עם צריכים צבעוניים. זה לא הקרמלין. נראה לי שהם מתחילים להתרחב. הלב שלך מתרחב, זה גויים. הקרמלין הזה זה גויים. הכיכר האדומה היא הכיכר המרכזית של מוסקבה. הכיכר הוקמה לפני למעלה מ-400 שנה כרחבת מסחר בצמוד לקרמלין. בניין הממשל הראשי של רוסיה הוא מקום מושבו של נשיא רוסיה. הכיכר נחשבת כיום לאחת מאטרקציות התיירות המפורסמות בעולם ומשמשת לעריכת המצעדים הצבאיים הרוסיים המפורסמים בעיקר ביום הניצחון ב-9 במאי ואפילו למצעד קטן ומצומצם לכבודנו. אז מי אמר שהחלפת משמרות יש רק בלונדון?
כמו שאתה רואה פה, יקירי, אנחנו בכיכר האדומה. האפורה. זהו, שהיא הייתה פעם לבנה, אוקיי. הכיכר האדומה, ובשלב מסוים הגיעו הקומוניסטים, וכמו כל דבר שהם עושים, הם טבעו את זה באדום. ואם תסתכל באמת על העריכים, העריכים אשכרה צבועים. זאת אומרת, זה לא עריכים לבנים, או עריכים אדומים אפויים. זה עריכים לבנים שנצבעו. ואני אומר לך ככה, הקומוניסטים, צבועים. איי, איי, איי. אתה גם צריך להבין משהו, הבניין הצבעוני והמדליק הזה, זה לא הקרמלין. זה הטעות שלנו זה מילדות. זה שובר את כל מה שידענו עד עכשיו. תמיד ידענו שהלונה פארק הזה, זה קרמלין. זה בכלל מחוץ לתחום, כי הקרמלין... נכון. זה סתם בית תפלה של גויים. לא סתם, כאילו, הוא נראה יפה והוא לונה פארק כזה, אבל הקרמלין נמצא ממש ממולנו, וכאן... מקום מושבו של הנשיא פוטין. הנשיא, הוא לא ראש ממשלה היום? הוא חזר להיות נשיא, היה נשיא. נכון, בקיצור. ראש ממשלה חזר להיות נשיא. בקיצור, זה בניין של שלטון, שלטון גדול, עוצמתי, אגרסיבי וכל מה שמסביב. אבל אני לא מת על קרמלין. למה? כבר אומר לך, מעדיף קרם אחר. קובי, קובי, אתה חייב לראות את זה, קובי. תשמע, אנחנו פה במוסקבה. כן. יצא לי לחשוב גם בדרך הרבה מאוד על מוסיקה ושירים במוסקבה. אז אתה הגשת פעם את על הדש ועל העוקץ. נכון. זוכר שאנשים חיפשו אצלך שירים, אתה צריך להביא אותם? ואני היום מגיש את בטעם של פעם. אז אני הולך אחורה ואני רוצה לקוץ אותך. אתה הולך לקוץ אותי על פעם. שירים יהודיים חסידים על מוסקבה. שהמילה מוסקבה איכשהו משובבת בפנים. יש לי על אנטבה, אני חושב. ביקשנו מוסקבה. יש מוסקבה. נו. התורה והאומות. יפה. שהוא אומר שהוא ניגש... של לרוסיה למוסקבה. ארד המלאך עם התורה ובא, הישר לרוסיה למוסקבה, לרוסים... יש לי עוד כמה. אוקיי. יש עוד שיר אחד, אגב, מאותה סדרה, מהקלטות האלה של אברהם פריד, של רב יום טברליך. נו. ברית במוסקבה. סיפור שסיפר המוהל בבצלאום, שקרה איתו. ויש כמובן שיר שהוא לא סתם על מוסקבה, הוא כאן, על הכיכר האדומה ועל הקרמלין. הופה. Hold on, מרדכי בן דוד. אוקיי, בסדר, כן. מספר שם שאפילו בקרמלין, even in the Kremlin they know, that he's clean. He's really clean. אז העיר הזאת, שאולי, אתה יודע, אנחנו לא כל כך שומעים פה את המוסיקה, אולי בגלל שאנחנו בספירת העומר. אתה יודע מה מטריד אותי? כן. הרבה שירים חסידיים על העיר הזאת. מטריד אותי שאנחנו נמצאים כאן, סוף סוף הצלחנו להגיע למקום הזה אחרי כל הפקקים הארורים הזאת שמוסקבה מארגנת לתייריה. וזה מה שמעסיק אותך, שירים של פעם. מה לעשות? טוב, שום דבר לא מסוים. שעת צהריים מאוחרת. זמן לתפילת מנחה וגם לאכול משהו טוב. את שניהם יחד נמצא במרכז היהודי ברחוב ברונניה. אבל כדי להגיע לשם נחזור אל הכיכר ממנה בנו, כיכר מנז'ניה, כי רק שם נוכל למצוא תחבורה ציבורית. בצמוד לכיכר ישנו קניון תת-קרקעי ענק, הזדמנות לעוד קצת שופינג ולשירותים ציבוריים. אתה מתעקש על הכיפה, נכון? כן. אתה עושה טעות. למה? אני לא רוצה כל הזמן כובע, אבל... זה לא קשור. עכשיו אני יורד לסאבווי, נו, מה עכשיו? זה בדיוק מה שחסר לנו בסאבווי. אז חכה שנייה, אני... יש לך בעיה רעיונית כאילו? לא, אני לא רוצה ליצור עניינים. קצוץ, אחי, קצוץ. מה אני אגיד לך? חשבתי על סאבווי בניו יורק גרוע. לא יודע, זה לא... אין לזה את הקסם של הסאבווי בניו יורק. ואפילו לא את הריח של הפחם או מי זה כל המפקדים האלה? צלם, צלם. מה זה? בבקשה. ממשיכים פה עוד ישר. וואה, תזמור את הצבא האדום. פשוט. נקלענו לאיזה... להפיכה. כמה נמוך עוד אפשר לרדת? כל העיר בנויה על מרתפים, מרתפי עינויים, תת-קרקעים. את הדרך אל המרכז היהודי עשינו באמצעות הרכבת התחתית. רצינו להציג אותה ולתת לכם לחוש את מה שקורה אי שם במעבה האדמה של מוסקבה. אבל השילוט ברוסית והמנהרות הבלתי נגמרות הופכים אותה למסובכת יותר מערים אחרות בעולם. לכם, אנחנו ממליצים לתפוס מונית ישירות לכתובת. את הריח
שרציתי. קיבלת. שייחלתי לו. קיבלתי. מעולה. בוא נעצום עיניים. אני עוצם עיניים. אני חולם שאני בניו יורק. חלמה טבח חליב, חלמה טבח חזית. זה לא עובד? אני ברוסיה. רחוב ברוניה הוא אחד הרחובות היוקרתיים של מוסקבה. הוא ממוקם ממש במרכז העיר ובקצהו, אחד מבתי הכנסת העתיקים במוסקבה מהווה כתובת לכל עניין יהודי בצד זה של העיר. לאחר בדיקה ביטחונית אנחנו נכנסים אל מתחם המרכז היהודי ונחשפים ליופיו החיצוני של בית הכנסת. בקומת הכניסה פועלת גם חנות האטליז המפורסמת של הקהילה היהודית, וכמובן, היכל בית הכנסת היפהפה. לאחר תפילת מנחה נפגשנו לשיחה עם רב בית הכנסת, האיש והאגדה, רב יצחק קוגן, הידוע בכינויו הצדיק מלניגרד. דבר ראשון, הרב קוגן, כהן, שקיבל ברכה מהרבה, בעניין של ברכת כהנים. אז ברכת כהנים זה מסט. הרב אחראי על ברכת הכהנים בחצר. ביקשנו לברר אודות אגדה ששמענו על בונקר סודי שנחפר מתחת לבית הכנסת. יש פה בור שלברוח במקרה בגרועים שבנו אותו באותו זמן שבנו את בית כנסת, 1883, וזה היה תקופה פגרומים ברוסיה, ופוליקוב שהיה בן אדם מאוד עשיר והכל, ופחד שיהיו פגרומים פה במוסקווה, אז הוא עשה קשר בין הבניין הזה דרך המערה, עם הבניין סמוך שלו. לא השתמשו בזה. מעולם לא השתמשו בזה? לא. רק אבים מרימים, אפשר לראות שיש פתח של משהו? כן, ודאי. רואים, אפשר לעבור 6 מטר. אם מישהו רוצה לפתוח, אז יכול להיות. אפשר לפתוח? כן. תרים. זה מכוסה פה על ידי כמה נילה. כי יש שם רציבות והולך... תרים את זה. אנחנו רואים את זה ואתם תראו את עצמו. וואו. זהו, שרים את הסיפורים ואז באים ורואים. ככה זה הולך שם ושם. וזה עכשיו, זה בנק, הם ראו שיש גישה להם, אז הם סתמו. אנחנו 8 מטר אפשר לעבור. אז הסוף, הצד השני סתום, אבל המחילה מכאן עדיין פתוחה, עד הבנק. אבל הרב יודע שאף פעם לא השתמשו בזה, אף פעם לא היו פוגרומים, או שאף פעם לא היו צריכים... במוסקו לא היו פוגרומים. במוסקו פשוט גירשו יהודים ממוסקו. איך כן, איך בן שלה, אני יכול לברך אתכם, אה? ברכת כהנים. נו, בוא לפה, זה לא יפריע. גם לצלם. גם האוס, גם האוס. וידבר ומשה למור דברון, אמנם למור כה, תברכו את בני ישראל מלאהם. יברכך עד הנה וישמנך, יאיר עד הנה פונף הלך וחנקו, איס עד הנה פונף הלך וסמכה שולם, שמה את שמי על בני ישראל ואני אורכם, ישים חלהים, כפריים נשא ברוכם דיו, וכל דרכיכם תאהו. שכוייך, כוייך. אוכל, קדימה אוכל. אנו עושים כעת את דרכנו אל הקומה החמישית בבניין, אל מה שעתיד להתברר לנו כאחת המסעדות הקשרות למהדרין, המגוונות והמרתקות בעולם. מסעדת ירושלים, או כפי שרבים נוהגים לחנות אותה, המסעדה במרכז של הרב קוגן, היא פנינה קולינרית יוצאת דופן. מיד כשהתיישבנו, הוגש לנו תפריט מרהיב עין עם סוגי מאכלים שהסועד המקפיד על כשרות מהדרין לא ימצא כמעט בשום מסעדה בעולם. המנות מוגשות ביד רחבה ובעיצוב מיוחד ומזמין, מה שגרם לנו לשבת יחד כל צוות ההפקה, ופשוט להזמין עוד ועוד ועוד. בחודשי האביב והקיץ ניתן לסעוד במרפסת הפתוחה וליהנות מהנוף הקסום הנשקף מהקומה החמישית ומהשקיעה המאוחרת מאוד של מוסקבה. לכן אם בעצירה במוסקבה יש לכם 5 או 6 שעות ואתם בעניין של אוכל טוב, קבלו את ההמלצה שלנו לבקר במסעדה הזאת. את הכיכר האדומה הרי תוכלו לראות גם בתמונות. יש לי קלה מהעדה שלימדה אותי מה זה מנטו. זה באמת, הבוחרים לקחו את הכיסנים ושדרגו להם את הצורה. זה המנטור, בבקשה. אפשר לפנק אותך? שים. בבקשה. אפשר לפנק אותך במנטור? בבקשה. קונקשן מוסקווה, סיימנו והיה פשוט מרתק, מעניין, יפהפה.
לא העליתי בדעתי שנפגוש כל כך הרבה חיים יהודיים במקום הזה, את כל האטרקציות ששמענו עליהם וקראנו עליהם וראינו את התמונות שלהם, והנה, הצלחנו לעשות את זה בפחות מ-12 שעות. אז אם יש לכם עצירה של חצי יום או יום שלם, עכשיו אתם כבר יודעים בדיוק מה עושים בקונקשן במוסקבה. אז תודה רבה לך קובי על יום מקסים. תודה רבה גם לך. אנחנו עכשיו חוזרים חזרה לשדה. רגע לפני שניפרד, נרצה לארח אתכם בטיסת ההמשך שלנו. תסמכו על קמיסר שדאג לסדר סביבנו כמה מושבים ריקים כמו שרק הוא יודע. אז בואו שבו איתנו, כי זו הזדמנות מצוינת למפגש שמימי עם המנות הקשרות של פנחס. ויש לנו גם טיפ מאוד חשוב עבורכם. אני לא נביא ולא בן נביא, אבל אני סוכן נסיעות שעובד עם אלפי נוסעים שנוסעים בהמון באירופלוט. ואני יודע ושומע מאנשים שהמנה המבושלת בארוחה הכשרה הרבה פעמים תגיע קפואה. I said in this, yeah. Yes, and you order special meal. Yes. And your surname, please? Commissar Efai. Commissar Efai, yeah. Yeah. But Commissar is a nice name, right? טאדאדאם! אחי? חכם עדיף מנביא, אה? זה לא חם. זה לא חם מספיק. עכשיו תקשיב. תקשיב. זה הבעיה. אבל שאם תפתח אותה כדי לבדוק... זה הטיפ שלנו. זה הטיפ שלנו. תקבלו את המנה, תבדקו אם זה מספיק חם. אם זה לא מספיק חם, לא לפתוח, כי ברגע שפתחתם, יש פה שני כיסויים. ברגע שפתחתם את הכיסוי הראשון, מבחינה כשרותית, אתם כבר לא יכולים להחזיר את זה לצוות לחימום נוסף. כן, אנחנו נשמור את זה סגור, ניתן את זה חזרה לצוות ונבקש מהם לחמם לנו שם. אפשר להוסיף איזה הערת מנוסים? אקסקיוז מי? הבא של קונקשן, קוביס וקמיסר מרחיקים עד בנקוק. בננה זה שמיטה? יא, גידול נוכרי? לא. כשהוא עולה את הדבר הזה, שלום שלי! תענוגות. מדבר עברית? ליטל ביט. מה אתה יכול להגיד לנו בעברית? אמפול, אוזניות, מגן. ונמצא את הבית חב"ד על הרחוב הבא, הרחוב המקביל. ההסברים שלו, נכון?